בואו ננסה בתוך דקה אחת לגרום לליווי שלכם להיות יותר יצירתי ופאנקי. שימו לב. אז אני לוקח את השיר הגלשן שלי, 3 אקורדים G, C, D, C, G. מתוך האקורד אני משאיר רק 2 מיתרים, 6 ו-4, ככה שאני מקבל אוקטבה. אני עושה את זה ב-G, עושה את זה ב-C, עושה את זה ב-D, C ו-G. לאוקטבה אני מוסיף עוד קישוט קטן, אני בעצם יורד טון אחורה, נגיד מ-G אז אני יורד ל-F ועולה מהלך כרומטי בחצאי טון. F, F, D, G. אני עושה את זה לכל אחד מהאקורדים שלי. בעצם זה קישוט שאני יכול להוסיף. את הקישוטים האלה אני אשלב בין האקורדים לבין האוקטבות, ובעצם לכל הליווי. אני יכול לתכנן, אני יכול לאלתר את זה, מה שזורם לי. עוד דבר חשוב, אני גם יכול לחלק את זה לצלילים בודדים, במקום אוקטבה ביחד, אלא ממש כל אחד בנפרד. אני מזייף, נחיה עם זה בשלום, בואו נראה מה קיבלנו. יום בעיר של שמש, אין שום עננים, אני וכל החבר'ה אל הים יוצאים. תנסו את זה.